במסים. איה. בן שנייה שם. לא, בן. תעזוב לי את הביצים. אח, למה אתה חופר לי בתחת? תעזוב לי את הביצים. חתיכת אנס. רגע, שאלה כזאת. מה שלום מושו? למה אתה חופר לי? איה! כואב לי. למה אתה חופר לי בביצים? איפה פופי? פופי בסלון. תלך לחפש אותה. איה! כואב לי. חיף מרקטה. למה יש לי מגבת? לא, זה החלוק. אחי, אני מגבת. זה החלוק שאני מתכסה איתו. אחי, לא נורא, יש לי ברך. יש לי במגבת. לא, זה אחי, החלוק. מגבת זה שמחה. אחי, איפה מגבת? אני מגבת. אני מגבת. בן, תמיר את אמא שלך.